איזה בוקר נפלא! בוקר טוב לכולם, חברים! וואו, איזה יער פראי! טסטי! מה קורה באנשים כאלה? היום אנחנו בפרק חדש של דה פורסט, משחק שלא שיחקתי ים זמן. מלא זמן, שטרות של זמן, כמו גרגרי החול שעל הים. חול, כמו חול, כמו חול. בקיצור, הרבה מאוד זמן. כמו שחכמי ישראל אמרו, מיקמק זה עולם נפלא. וכך גם עולמו של דה פורסט. נכון, זה עולם נפלא, נכון, למה לא? לא עולם נפלא. יא! I'm a scatman! למה הוא עף על הרצפה? או! בייסבולים מתקדמים איך שאומרים, אפשר לאסוף עכשיו בשר נט. האמת שזה לא היה נט, זה היה נשר, שאני לא אטעה אתכם בשיעור הצפארי הבינלאומי שיש לכל אחד ואחד מכם. כולם בבית ספר היום לומדים צפארי. וואו, כמה זמן לא נגעתי בבית הזה. גינת הירק שלי, שנים לא טיפלתי בה. בדרך כלל שאנשים מגיעים לפה הם אומרים, מה זה, נונסטופ, יש לך קוק? יש לך קוק נונסטופ, יש לך קוק? אבל לא חברים, אני מגדל פה חסה, חסה טוריה מן המניין, דוקטור פישר זה בדוק. בפרק של היום החלטתי לעשות איתכם משהו מאוד מאוד מגניב. היום אנחנו הולכים לקטוף פטריות. לא פטריות מהסוג הזה, אבל אני אומר את זה רק בשביל לשמור על אפקט ההפתעה. אתם בקרוב תדעו על מה אני מדבר. או, כפר קניבלים סולידי, מה שלומכם קניבלים? איזה זוג מתוק, אתם יכולים לראות שהם ישבו להם במסעדה ואכלו להם ביחד נודלס. אבל מה לעשות שקניבלים עצרו אותם באמצע והנוזדלס נתקע להם בין השיניים. מה לקחתי, אלוהים ישמור? רואו פרשלג. אתה רוצה לראות בולבול של בדואי? זה כאילו לקחתי רגל של בובות ראווה ועכשיו השתמשתי בה לטובתי האישית. זה לסדיסטים רציניים הנשק הזה. מהתנוחה הזאת זה נראה כאילו זה השטרונגול שלי. שמולה כיתורר. צב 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 הנינג'ה אפריל. אני הרגתי את הצב עם הרגל! יפה! קיבלתי בשר צב. בואו ניקח גם את השריון שלו. זה זרק לי את השריון. אני לא יודע למה זה עושה את זה. אתם יודעים מה יכול להיות גדול? אם הייתי יכול לשים לרגל הזאת לק, הייתי פותח פה איזה ערוץ ביוטי, משהו אשלי בקשי דקשי. אז מה קורה אנשים כאן? אשלי בקשי דקשי. ואנחנו פה בסרטון חדש, אני הולכת להראות לכם כמה צבעי לק שאפשר לשים על רגל קרושה. אני מאוד מאוד אוהבת להתחיל בלק האדום, כן, שימו לב איך אני מורחת. כן, וזה המראה הקיצי שלי, אני גם אוהבת אותו מאוד לבית ספר, הוא מאוד יפה, מאוד מתאים לק... אלוהים! מה זה הצעקות? הרסת לי את כל הדקשי! כן, ברנשים, זה המקום שהתכוונתי להביא אתכם אליו. הבטן של ממה טבע, איבר המין של הנייצ'ר, החור הכי עמוק בממלכה. ואני הולך להיכנס ביחד איתכם לתוך המקום הזה. אני חושב שלקפוץ זה לא רעיון כל כך טוב. אומייגאד, יש פה כיסא הרים. בואו ננסה לשבת עליו. אופס. לא! אני לא מאמין! לא, כיסאי! מאז שקניתי אותך באיקאה, אתה היית הדבר הכי חשוב לי בחיים. עכשיו אני חייב להיכנס פנימה ולהוציא אותך. טוב, לפי מה שבדקתי באינטרנט, יש איזשהו מנהרה שאמורה להוביל אותנו ישירות למטה. אוקיי, איפה המנהרה? היא אמורה להיות פה. נראה לי שמצאתי אותה, חברים. לפני שאני נכנס, אני חייב להיפרד מהארנב שלי שכאן לצידי. צבי צבי, ארנב. אני יודע שהוא בורח, אבל אל תראו אותו ככה. ארנב זה חיה נאמנה. זה ידידו. אלוהים ישמור מה הולך להיות בפנים, אין לי שום מושג. עשיתם פה מסיבת פיג'מות ולא הזמנתם אותי? וואו, זה בחורה יפה. איזה חחית. אני באמת לא יודע לאן זה יוביל אותנו, אבל אני מקווה מאוד שלתוך מאדר נייצ'ר. מה שמעתי עכשיו? אני לא רואה שום דבר, אולי כדאי שאני אזרוק שלשם איזה פלאש. תרון פלאשבק. זה העץ ממייפל סטורי! נראה לי השתילים של טובי שבט התעוררו לחיים. אלוהים, איזה גועל נפש. הוא מתחרפן שם, אני לא יודע מה יש לו. היה ונגדיע! אנחנו ננסה לרדת פה מהצד. אוקיי, אוקיי. תראו איך הוא זוכה לו שם במגעילות. אולי במקום לצרוח תתקרב אליי שאני אוכל לפגוע בך? גול פגיעה! נשמע כמו הבחור הזה שעושה קולות של כלב. הוא בסוף ימות, חברים, זה רק עניין של זמן. אוקיי, הרגנו את שני הקניבלים, נראה לי שזה הזמן להתמודד איתו. אד טו אד. איפה אתה חמוד? איפה אתה? אני לא רואה שום דבר וזה מלחיץ אותי. או, הנה הוא, איזה חמוד. איך אני מתמודד עם החרא הזה? כמו במערב הפרוע! לאסו! או, חשבת שתפגע בי? אוי, מה אני אעשה? אלוהים ישמעו, נראה לי שיריתי עליו חצים. זה לא מה שרציתי לעשות! חרב! אני אביס אותך! הגיע הזמן למות! הוא מת, והרגל שלי על העליונה. ניצחנו כמו מלאכים. נראה לי שאנחנו צריכים להמשיך לכאן. אני רק אשבור את הדבר הזה. וואו, איזה יופי. הגענו פה למפלי הניאגרה של דה פורסט. מקום מדהים וגם מטריף. נראה לי שהגיע הזמן לרדת לתוך בור ללא מוצא.
יש לנו פה מברשת צבע, מה זה אמור לעזור? אני לא חושב שהקניבלים צריכים צבאי. בואו פשוט נרד למטה, הכל בסדר. וואו, זה ממש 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 עמוק. אם עד עכשיו אני מחליק כמו סמי, כנראה שלמטה אין קבאי. דרך ללא מוצא, מה עושים עכשיו? רגע, שכחתי שמצאנו את הגרזן טיפוס. אני חייב להגיד שזה ממש מגניב. אשכרה אדוונצ'ר מהסרטים. יש לנו פה עוד צולם. איך אני יורד עכשיו? זאת השאלה. ונראה לי שהרעיון הכי טוב כרגע הוא לקפוץ. אומייגאד, איזה החלקה של הצמחות. אני בחיים, אני בחיים. תינוקות, אני ממש מרגיש רע אם להרוג תינוקות, אבל אני לא חושב שיש ברירה. בוא מכות, קניבליזם! אני אלחם בכם באור, וכך אני אתנהג כמו סוס יאור. עשינו קבב מהקניבל. וואו, איזה תנוחה! עמוק לתוך המנהרה. אם יש לנו פה ירידה למטה, אני חושב שכדאי שנרד לתוכה. פנס נהיה ממש חלש. אני לא רואה שום דבר. אוקיי, יש שם קניבל? פשוט לא שם לב אליי. נראה לי שהוא מענג את אמא טבע. איזה גניחות, יא רבי. תרגע, מיידלי, שחרה הכל. את הדברים המגעילים שלך תעשה בחדר. נבלה. הגיע הזמן לצלול. אנחנו כבר ממש ממש עמוק בתוך המנהרה. אנחנו קרובים לשם, ממש מרחק נגיע. מבוי סתום, אני לא מאמין. אני חושב שדינמית אמור לעזור. משהו רץ אליי! אלוהים, אלוהים, אלוהים! הוא צלל! בתוך המים. לעלות למעלה, לעלות למעלה מהר. אלוהים ישמור, אלוהים ישמור, אלוהים ישמור. וואו, זה אחד הדברים היותר מבהילים שקרו לי במשחק הזה עד עכשיו. כנראה שאנחנו אמורים להיכנס פנימה. הדרך היחידה שלנו להיכנס לבפנים זה בעזרת המקום הזה. אנחנו נצטרך להקריב דברים. אני מקווה שיש לנו מה להקריב ולהשאיר כאן בגלל ש... כנראה שאנחנו נצטרך את הנשקים שלנו. מזל שיש לי הרבה מקלות. להיכנס פנימה. אנחנו במקומות הכי עמוקים ואפלים בטבע. בטח כאן מתחבא המכשף הכי מפחיד בעולם, הדיר מילר. אומייגאד, לרגע חשבתי שאני נופל ומת. אני מאוד מאוד מקווה שאנחנו קרובים לסוף. אלוהים ישמור איפה אני. אומייגאד. המקום הכי עמוק בדפורסט. הנה על שורלק ואחותו, איזה מראה מרהיב. התחתית של מאמא נייצ'ר. אבל אין פה שום דבר חוץ מחתיכות אבנים ו... זה עכביש? זה תוקף אותנו הדבר הזה? אני לא חושב שאני אקח את הסיכון. אוקיי, נראה לי שכאן אנחנו בטוחים, אף מפלצת לא יכולה להתקרב לכאן. אתם רוצים להגיד לי שיש מקום יותר עמוק מזה? למען המדע, אנחנו הולכים לחקור את כל עולמו של דה פורסט. נראה לי שהגענו למעלה חברים, חזרנו למערות? לא, אל תגידו שזה מה שאני חושב שזה. ציור של הבן שלי, זה מעלה לי כל כך הרבה זיכרונות. יש מצב שהם מחביאים אותו פה? יש מצב שהוא עוד בחיים? אלוהים ישמור, יש פה כל כך הרבה קריצ'רס. אני חושב שכדאי פשוט להמשיך ללכת. אומייגאד, אומייגאד! אלוהים ישמור. מה זה? עוד ציור מהבן שלי. רגע, יש פה כספת. אולי יש פה כסף! למה זה לא נותן לי לעבור? תביא את הכסף, אני אומר לך! את הכסף! מה תזיק אותי פה? אז כן, מרנשים, זה הפרק שלנו היום. הפרק האחרון של הסדרה של דה פורסט. אני יודע שרובכם מתים עליה, אבל כרגע אין כל כך הרבה דברים מעניינים לצלם בה. אז אני מקווה מאוד שנהנתם, מרנשים, ויאללה ביי.